נתון טרפז ABCD חסום במעגל AB מקביל ל-DC. המשכי הצלעות נפגשים בנקודה E, כמו שמתואר בסרטוט. זווית ACB, ACB, הזווית הזאת שווה ל-60 מעלות. זווית CDE, נסמן CDE, זאת זווית אלפא פה. ו-AC, הלחצון של הטרפז, הוא K. מצד זוויות המשולש ACE. בסדר, אז אנחנו כבר ציירנו את הציור. אנחנו צריכים למצוא את הזוויות של משולש ACE. שנייה אחת לפני שמגיע לזוויות של משולש, זה משהו שחשוב, חשוב שתדעו. תמיד שיש טרפז שחסום במעגל, זה טרפז שווה שוקיים. עכשיו אני הולך, אתם צריכים לדעת את זה פשוט, אבל אני הולך להוכיח לכם את זה, למקרה שאתם תרגישו את הצורך שאתם לא בטוחים ואתם רוצים לראות איך זה עובד, אז תראו. נניח שיש לי פה מעגל. בסדר? ויש לי טרפז, סתם כלשהו, סתם ציירתי טרפז, שחסום בתוך המעגל הזה. עכשיו, מה הכלל של כל טרפז? מה שתופס בכל טרפז תמיד, כל הפואנטה של טרפז, זה שיש לו, הבסיסים שלו שווים. לא שווים, הבסיסים שלו מקבילים. או במילים אחרות, הזווית הזאת והזווית הזאת, אלה זוויות, מה שנקרא בישרים מקבילים, זוויות חד צדדיות, שזה אומר שביחד הן משלימות ל-180 מעלות. אז אם נגיד זאת הזווית בטא, הזווית הזאת חייבת להיות 180 פחות בטא. אוקיי? כי ביחד הן משלימות ל-180 מעלות. עד פה זה כל טרפז תמיד. עכשיו, בגלל שהטרפז הזה חסום במעגל, אוקיי? אז זה מרובע שחסום במעגל. וכל מרובע שחסום במעגל, סכום הזוויות הנגדיות שווה ל-180 מעלות. זאת אומרת, הזווית הזאת ועוד הזווית הזאת זה גם כן 180, או במילים אחרות, גם הזווית הזאת היא 180 פחות בטא. עכשיו, אם גם זאת 180 פחות בטא, זאת חייבת להיות בטא, כי היא משלימה אותה ל-180, או במילים אחרות, גם שתי אלה משלימות אחת השנייה ל-180, נכון? אז קיבלתי טרפז שזוויות הבסיס שלו שוות, אז זה כל אחד מהבסיסים, לכן זה טרפז שווה שוקיים. אז אני יודע שתקפתי אתכם כבר התחילת התרגיל, אבל אתם צריכים לדעת. כל טרפז שחסום במעגל הוא תמיד טרפז שווה שוקיים. למה זה טוב לנו פה? כי זה ייתן לנו את כל המידע שאנחנו צריכים כדי לקבל את הזוויות שיש פה. אוקיי? אז נתנו לנו פה בעצם שתי זוויות. אמרנו, הזווית הזאת היא 60, הזווית הזאת היא אלפא. אוקיי? עכשיו, אם הזווית הזאת אלפא, גם הזווית הזאת היא אלפא. אוקיי? כל הזווית הזאת היא גם כן אלפא, כי אלה ישרים מקבילים. עכשיו, אז אני שנייה לא אסמן אותה פה, אבל אם זאת אלפא, גם זאת אלפא, כי זה טרפז שווה שוקיים. אז את זה אני אסמן כבר אלפא פה, וגם זאת אלפא. אוקיי? כי אלה ישרים מקבילים. אז מה קיבלנו פה? לא רק שזה טרפז שווה שוקיים, גם זה משולש ושוקיים. אוקיי? זה משולש ושוקיים, וזה טרפז שווה שוקיים. אוקיי? וכל הצלע הזאת שווה לכל הצלע הזאת, סבבה. הבנתם את העיקרון? אז יש לנו פה מלא זוויות שהן זוויות הירוקות, שזה זווית אלפא, גם פה וגם פה, בסדר? וזה פה, סימנתי אלפא ואלפא. בסדר, אז שנייה אחת אחרי שעשינו את כל הדבר הזה, ראינו שיש מלא שוקיים שוות ומלא זוויות אלפא. בואו נראה מה ביקשו מאיתנו. אז ביקשו מאיתנו את הזוויות של המשולש ECA. זה המשולש הזה, אוקיי? אתם רואים את המשולש הזה? הכתום. זה משולש ECA, אנחנו צריכים את הזוויות שלו. אז בואו נוציא את המשולש הזה שנייה החוצה, כדי שתוכלו לראות אותו טיפה יותר טוב. אוקיי, וואו וואו וואו. עקרונית אני יודע לצייר משולשים, אבל במחשב זה יותר קשה לי. סבבה? זה האמת. זה יותר קשה לצייר במחשב, כי אני מסתכל על המחשב תוך כדי שאני מצייר. סבבה. אוקיי, אז קודם כל אמרנו שאם הזווית הזאת אלפא והזווית הזאת אלפא, זאת היא הזווית E, אוקיי? משלימה את זה ל-180, זאת אומרת שהזווית הזאת למעלה חייבת להיות 180 פחות 2 אלפא. אוקיי? כי זה אלפא וזה אלפא. עכשיו, הזווית הזאת, זה ממש נתון לנו. זווית ECA, אם זה 60, היא המשלימה שלה ל-180, אז חייבת 120. עכשיו, ברגע שיש לנו שתי זוויות, אנחנו יכולים לעשות חשבון ולמצוא את הזווית השלישית. אני עשיתי את החשבון הזה מראש, אתם מוזמנים לבדוק אותי. לי יצא שהזווית הזאת היא 2 אלפא פחות 120. אוקיי? אז יש לנו 120, 2 אלפא פחות 120, ו-180 פחות 2 אלפא. סבבה, שני אלה ביחד, ה-120 ו-120 מצטמצם, נשאר רק 2 אלפא, ואז 2 אלפא מצטמצם מזה, נשאר 180. אוקיי, אז ככה אני הגעתי לחישוב הזה. והנה מצאנו את כל הזוויות של המשולש ECA. סבבה, זה המשולש הזה. בסדר, אוקיי, בואו נמשיך לסעיף הבא. הביאו באמצעות אלפא ו-K את אורכי הצלעות AB ו-DC. AB ו-DC. בסדר גמור. אז בואו נסתכל על המשולש שמכיל את AB, נגיד המשולש ABC. אוקיי, נצייר אותו פה.
מה אנחנו יודעים על המשולש ABC? אנחנו יודעים שיש לו זווית אלפא, אנחנו יודעים שיש לו זווית 60, אנחנו יודעים שהאורך הישר הזה זה K, ואנחנו רוצים את AB. מצוין. אוקיי, אז אנחנו יכולים לעשות משפט הסינוסים על הדבר הזה. יש לנו שתי זוויות וצלע אחת, אוקיי? יש לנו אותם כי זה פרמטרים שהם נתונים לצורך העניין. אז אנחנו נעשה משפט הסינוסים. נגיד ש-AB, אוקיי? AB חלקי סינוס הזווית שמולו, סינוס 60, שווה ל-AC, שזה K, חלקי סינוס הזווית שמולו, סינוס אלפא. או במילים אחרות, אם נכפיל את הכל בסינוס 60, נקבל ש-AB שווה ל-K כפול סינוס 60 חלקי סינוס אלפא. עכשיו, סינוס 60 זה שורש 3 חלקי 2, לכן קיבלנו שורש 3 חלקי 2 כפול K חלקי סינוס אלפא. כל זה זה AB, נכון? יפה מאוד. יפה מאוד, קליל ומהיר. סבבה? אז מצאנו עכשיו ביטוי ל-AB, נמסגר אותו, נשים אותו בצד. בואו נעשה בדיוק אותו דבר עם DC, אז בואו נסתכל על המשולש הזה. DCA. אוקיי? ואנחנו הולכים לעשות ממש אותו דבר. כי שם יש, אני יודע לקחת את המשולשים האלה למי ששואל, איך אתה לקחת את המשולש הזה דווקא? כי פה יש את K, ואמרו לי שאני צריך להשתמש ב-K בשביל הדבר הזה. אוקיי, אז ב-DCA מה אנחנו יודעים? אוקיי, הזווית הזאת, שציירתי אותה כאילו היא זווית ישרה, אבל היא לא זווית ישרה, אז בואו נצייר את ה... שלא נבלבל אתכם בזוויות שהן לא באמת איך שהן נראות, אפילו שאתם אף פעם לא צריכים להתייחס לציור, כי הציור לפעמים מטעה. הזווית הזאת היא K. מה הזווית הזאת? זאת היא... הזווית הזאת, הכתומה הזאת, אתם רואים שהיא משלימה את אלפא ל-180? אז היא בעצם, במילים אחרות, 180 פחות אלפא. יפה. עכשיו, מה זה הזווית הזאת? פה, הקטנה הזאת, הזווית DCA, הזווית הכתומה הזאת. אז פה אני יודע שזה אלפא. או נכון? עכשיו, אני יודע שכל זה זה 120. בואו נסמן את זה פה. זה אלפא. וכל זה זה 120, כי זה משלים את ה-60. אז זה חייב להיות 120 פחות אלפא. חייב להיות. 120 מעלות פחות אלפא. עוד פעם, כל זה 120, כל זה אלפא, לכן זה 120 פחות אלפא. ועכשיו אנחנו מוכנים לעשות בדיוק מה שעשינו קודם. אני רוצה את DC, נכון? אז אני אומר, DC, חלקי סינוס הזווית, אוקיי, אני את הזווית שמול DC, אוקיי. אז אם זה 120 פחות אלפא, וזה 180 פחות אלפא, אז הזווית הזאת... אז הזווית הזאת שמול DC, שזו הזווית שאנחנו צריכים, חייבת להיות, לפי מה שאני כתבתי לעצמי פה, שתי אלפא פחות 120? שתי אלפא פחות 120. נכון? כי השתי אלפא הולך עם המינוס אלפא ומינוס אלפא פה, מינוס 120 ו-120 הולך, ונשאר רק 180. יפה מאוד. תבדקו אותי אם שזה באמת יצא הזווית הזאת, אבל היא יצאה הזווית הזאת, שתי אלפא פחות 120. ועכשיו אנחנו מוכנים לעשות משפט הסינוסים על המשולש הזה, אז אני אומר, DC חלקי סינוס הזווית שמולו, שזה סינוס של שתי אלפא מינוס 120, בלי המעלות פה לא צריך, שווה ל-K, שזה הצלע שנתונה לי, חלקי סינוס הזווית שמולו, סינוס של 180 פחות אלפא. יפה מאוד, אוקיי. אז בואו נמחוק שנייה את המשולש הזה, כי הוא יצא ממש על הפנים. בסדר, עכשיו אז אתם אומרים, אוקיי, איך אני עושה את הדבר הזה? מכפיל את הכל בסינוס פה למטה, אז אני בעצם מקבל ש-DC שווה ל-K כפול סינוס של שתי אלפא פחות 120, כל זה חלקי סינוס של 180 פחות אלפא. עכשיו, אתם צריכים להכיר בטריגונומטריה שסינוס של 180 פחות אלפא זה בדיוק כמו סינוס של אלפא, אוקיי? זה אחת מהזהויות הבסיסיות של סינוסים. אז במקום לרשום סינוס 180 פחות אלפא, אני יכול לרשום סינוס אלפא. אוקיי? וקיבלתי ביטוי באמצעות אלפא ו-K ל-DC. אז גם אותו אני יכול למסגר, נכון? יפה מאוד. אז יש לי את DC שווה ל-K כפול סינוס 2 אלפא פחות 120 חלקי סינוס אלפא. ו-AB זה שורש 2, שורש חלקי 2 כפול K חלקי סינוס אלפא. מצוין, ועכשיו אנחנו יכולים להתקדם לסעיף הבא. בואו נראה מה כתוב לו פה. אוקיי, נתון כי שטח המשולש ABE, הגדול פי 3 משטח המשולש DCE, הקטן. מיצוי את אלפא. יפה מאוד. אז עכשיו פה, יש כמה דרכים לפתור את הדבר הזה, תלוי כמה גיאומטריה אתם יודעים וכמה טריגונומטריה אתם יודעים, אוקיי? אז אם אתם כבד על הטריגונומטריה ואתם לא רוצים לעשות גיאומטריה בכלל, אז אתם יכולים להגיד, אוקיי, בוא נמצא את השטח של כל אחד מהמשולשים האלה, נחלק את השטחים האלה אחד בשני, ונשווה את זה לשלוש. איך אני הייתי מוצא את השטחים האלה? הייתי אומר, אוקיי, אני יודע, יש לי את הצלע. נכון? בדיוק מצאתי את AB ו-DC. אז נגיד, השטח של משולש הקטן, זה יהיה DC, צלע, כפול
לא, זה יהיה, אני יכול להשתמש בטריגונומטריה, בגלל שיש רק צלע אחת, אני אשתמש בנוסחה של צלע אחת לשטח, שזה צלע בריבוע, כפול סינוס הזווית של ידה, כפול סינוס הזווית של ידה, חלקי פעמיים סינוס הזווית שמולה. אוקיי? מה שאומר זה, בעצם זה דרך למצוא שטח שמשולש, שם יש את כל הזוויות וצלע אחת. שזה בדיוק מה שיש לנו פה, כי יש לנו פה את כל הזוויות, יש לנו אלפא אלפא, וזה אמרנו 180 פחות 2 אלפא, ויש לנו את הצלע הזאת. אז אני, ככה אני יכול לחשב את השטח שמשולש הזה, בדיוק באותו אופן אני יכול לחשב את השטח שמשולש הזה. אני מדבר מאוד מהר, כי זה לא מה שאני יכול לעשות. מה שאני יכול לעשות זה להגיד שני המשולשים האלה, המשולש הקטן והמשולש הגדול, הם משולשים דומים. איך אני יודע? זה משולש ושוקיים עם זוויות בסיס אלפא ואלפא, וזווית ראש 180 פחות 2 אלפא, והמשולש הגדול זה גם כן משולש עם אלפא ואלפא ו-180 פחות 2 אלפא. יש להם בדיוק את אותם זוויות. כי השערים האלה מקבילים, נכון? אז המשולשים האלה דומים. עכשיו, במשולשים דומים אני יודע שיחס השטחים שווה ליחס הצלעות בריבוע. אוקיי? אז זה היה בדרך מאוד מסובכת להגיד שבעצם יחס הצלעות בריבוע שווה לנתון שלנו, שאמרו לנו 3, נכון? אמרו לנו יחס השטחים זה 3. אוקיי? אז פה אני אומר, הנה, זה יחס הצלעות בריבוע, זה 3, זה הכל. זה בעצם, כל הבלגן הזה, זה בעצם, אם אתם מבינים שהמשולשים האלה הם דומים, אתם יכולים להוכיח שהם דומים תוך שנייה, בסדר? ואז אגיד, אוקיי, בגלל זה AB חלקי DC, כל זה בריבוע, שווה ל-3. או במילים אחרות, יהיה לנו יותר קל לעשות, AB חלקי DC שווה לשורש 3. בסדר, אני אוציא את השורש כבר, ואני אעשה את הדבר הזה. עכשיו, למה זה טוב לנו? כי בדיוק מצאנו את AB ו-DC, נכון? אז במקום AB, אני יכול לרשום, שורש 3 חלקי 2K, כל זה חלקי סינוס אלפא. במקום DC, אני יכול לרשום K כפול סינוס של 2 אלפא פחות 120, כל זה חלקי סינוס אלפא. עכשיו, אני יודע שזה נראה נורא, אבל תראו מה קורה פה. מה שקורה פה זה ככה, סינוס אלפא מצמצם סינוס אלפא, K מצמצם עם K. אז בעצם, מה הדבר הזה נותן לי? יש לי פה שורש 3 חלקי 2, כל זה חלקי סינוס של 2 אלפא פחות 120, שווה לשורש 3. עכשיו, גם השורש 3 והשורש 3 מצמצם. אז פה כתוב לי בעצם, למעלה יש חצי, כי נשאר לי 1 חלקי 2, ופה כתוב לי 1, שווה ל-1, שזה כבר לא כזה נורא. ראיתם איך תוך שנייה, אני אפילו לא הייתי צריך לפתוח דברים ובלגנים וזה, זה שווה ל-1. אז אם אני אחליף את ה-1 בסינוס הזה, אני מקבל שחצי חלקי 1, שזה פשוט חצי, שווה לסינוס של 2 אלפא פחות 120 מעלות. אבל אני יודע מה זה חצי בסינוסים. שיפט סינוס של חצי, נכון? זה כמו שיהיה כתוב פה, סינוס 30. נכון? זה סינוס של 2 אלפא פחות 120. אז בעצם, במילים אחרות 30, זה 2 אלפא פחות 120. אז אם אני אעביר את זה אגף, אז 2 אלפא שווה ל-150, ולכן אלפא שווה לנחלק את זה ב-2, 75 מעלות. בום. סיימנו. אלפא שווה ל-75 מעלות. אוקיי? זה לא היה מסובך, אז עוד פעם, הקטע פה היה להבין שהמשולשים האלה דומים, ואז אני עושה את יחס הצלעות שווה, בריבוע שווה ליחס השטחים, או יחס הצלעות שווה לשורש יחס השטחים, איך שאתם רוצים, שזה היה מאוד פשוט לעשות, כי הכל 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 מצמצם, ואז אנחנו מקבלים שאלפא שווה ל-75 מעלות. עכשיו, ברגע שאני מקבל שאלפא שווה ל-75 מעלות, אז אני יודע, אם זה 75 וזה 75, אז זה 150 יחד, אז הזווית הזאת היא 30, אוקיי? כי זה 180 פחות 2 אלפא, נכון? אז 180 פחות 150 זה 30, רק כדי שכבר יהיה לנו את הזווית הזאת פה, ועכשיו אנחנו יכולים להתקדם לסעיף הבא. סעיף האחרון? כן, אחרון! מהר. זה תרגיל שעשינו אותו מהר, בסדר. אוקיי, מצא את הערך של K, שבעבורו אורך התיכון לצלע EC, במשולש AEC, הוא שורש 63. יופי. עכשיו אני אוהב את זה. אז אתם אומרים, פה התרגיל היה סבבה, ופה התרגיל היה ממש קשה, אני בחיים לא צריך לפתור את זה, אם אני רואה את הדבר הזה, אני לא יודע מה לעשות. אוקיי. אז אנחנו הולכים לעשות את זה שלב שלב, ואתם תראו שבעצם, זה לא קשה בכלל. אז קודם כל, אומרים לנו, משולש AEC. בואו נוציא את המשולש AEC החוצה, שיהיה לנו קל לראות אותו, אוקיי? ושאנחנו לא ניבהל מכל החישובים וכל הדברים האלה, כי המילים האלה נראות מבלבלות ומפחידות, אבל תכלס, אתם תראו שזה לא כזה נורא. אוקיי, אז משולש EAC. אני הולך לצייר אותו פה. בערך ככה. EAC. זה המשולש הזה. מה אני יודע על המשולש הזה? כבר EAC, אני יודע שזה K, אני יודע שזאת זווית של 30 מעלות, ואני יודע שזה זווית של 120 מעלות, נכון? כי זה הנתון הראשון שלנו בתרגיל. יש לי 30, 120, יש לי פה K, 120, 30, אני יכול לחשב את הזווית הנוספת, שימו לב, זה ביחד 150, לכן זה 30.
זה אומר שגם זה K, כי זה משולש ושוקיים. בעצם יצאנו ש-EC שווה ל-AC. שימו לב, זה מה שיצאנו פה, כי זה זווית 30, וגם הזווית הזאת היא 30. יפה מאוד. אוקיי, זה בעצם מה שעשינו פה. יפה מאוד. עכשיו בואו נחזור ונראה מה שאלו אותנו פה. אמרו לנו, מצא את הערך של K, שעבורו אורך התיכון לצלע EC, זה הצלע שאנחנו צריכים לחתוך אותה ל-2, הוא 60, שורש 63. אז אומרים לנו ככה, אוקיי. אתה מעביר ישר את הישר הזה, מפה, נכון? לכאן. הציור שלי מהמם, זה ציור מהמם. עכשיו מה זה? זה תיכון. זה אומר שהוא מחלק את הצלע הזאת שני חלקים שווים, או במילים אחרות, זה יהיה K חלקי 2 וזה יהיה K חלקי 2, נכון? כי כל זה היה K. ואמרו לי שהאורך של התיכון הזה זה שורש של 63. יפה מאוד. אז תסתכלו על המשולש הקטן הזה שקיבלנו פה, בואו נצייר אותו מחדש. עכשיו נצייר עוד משולש, אני יודע שאני מצייר הרבה משולשים, אבל זה כדי לעשות את זה ברור, בסדר? אז יש לנו, בואו נצייר את המשולש הזה. שיש לו זווית של 120 מעלות, אז תכף זה נראה ככה. אוקיי. אז במשולש הקטן הזה, שנקרא לו משולש A, C, ונקרא לזה F, בסדר? A, C, F, מה אנחנו יודעים עליו? אנחנו יודעים שיש לו פה זווית של 120 מעלות. אנחנו יודעים שזה K חלקי 2. אנחנו יודעים שזה K, אנחנו יודעים שזה שורש של 63. מסכימים איתי עד לפה? אם אתם לא מסכימים איתי, תחזרו אחורה שתי דקות ותראו איך הגעתי לזה. אבל בגדול שהגעתי לזה זה שחישבנו, השתמשנו בסעיף הקודם שמצאנו את אלפא, לא סתם מצאנו את אלפא, מצאנו את אלפא כדי שנדע שרק עם האלפא הזאת שמצאנו, ואם לא יצא לכם טוב בתרגיל הקודם אז אכלתם אותה, אבל רק את האלפא הזאת נותנת לנו בעצם משולש ושוקיים פה. נותנת לנו פה 30 ופה 30. אז בגלל זה כל זה K וכל זה K. אם כל זה K ועברתי פה תיכון, אז החילק אותו לכך, כך 2 וכך 2. יפה. עכשיו שיש לנו את הדבר הזה, אז זה, התרגיל נהיה מאוד מאוד פשוט, כי אמרו לנו, אורך של התיכון הוא שורש של 63. אוקיי? מה K צריך להיות? עכשיו יש לי פה את כל הנתונים, ממש עם מספרים. יש לי פה זווית ושלוש צלעות. שיש זווית ושלוש צלעות, בגדול, אני יכול לעשות? משפט הקוסינוסים. מה משפט הקוסינוסים אומר? משפט הקוסינוסים אומר, צלע בריבוע, ואתם לא צריכים לזכור את זה בפה, שזה בדף נוסחאות, אוקיי? שווה לצלע אחת אחרת בריבוע, ועוד צלע אחרת בריבוע, פחות 2 כפול מכפלת הצלעות האלה, כפול קוסינוס הזווית שביניהם. יפה מאוד. אז מה קיבלנו פה? סך הכל, כל הדבר הזה קיבלנו משוואה בין אדם אחד. אוקיי? וגם המשוואה בין אדם אחד הזאת היא לא כזאת נוראה כמו שזה נראה. כי מיד תראו איך הכל נהיה נחמד. אז שורש של 63 בריבוע זה פשוט 63. פה יש לי K בריבוע, ועוד K בריבוע אחרי K4, זה ועוד 0.25 K בריבוע. פה ה-2 וה-2 זה מצמצם, אז פחות K בריבוע כפול קוסינוס 120. עכשיו, קוסינוס 120 זה מינוס חצי, אוקיי? אז אני יכול לרשום פה פלוס חצי, נכון? אז פלוס חצי, כי מינוס כפול מינוס הפלוס, אז פלוס חצי K בריבוע. אז מה קיבלנו פה? קיבלנו פה 1.75 K בריבוע, שווה ל-63, אז 63 חלקי 1.75 שווה ל-K בריבוע, אז אם תעשו את זה, 63 חלקי 1.75 שווה תעשו את זה שורש, יצא לכם בתקווה מה שלי יצא, אוקיי? שזה אומר ש-K בריבוע שווה ל-36, ולכן K שווה ל-6. מספר עגול! אז ככה אנחנו יודעים שאנחנו כנראה צדקנו. סבבה, ככה עושים את התרגיל הזה, מקווה שזה עזר. שיהיה בהצלחה, ביי!